היי, תודה רבה שרכשת את תבנית המדיה-קיט. בסרטון הקצר הזה אני אסביר לך איך להשתמש בקלות ובמהירות בתבנית על מנת ליצור מדיה-קיט מקצועי עבור הבלוג שלך. שימי לב שאני מדגימה על תבנית מסוג בלאש, אבל ההדרכה הזאת רלוונטית עבור כל מוצרי המדיה-קיט. אז בואי נתחיל. כמו שאת בטח מתארת לעצמך, השימוש בתבנית הזאת הוא די פשוט. בסופו של דבר מדובר בפאורפוינט. אבל חשוב לי לעבור איתך על כמה דברים קצת פחות בסיסיים, כדי שתסיימי ליצור לעצמך מדיה-קיט מוצב בשיא המהירות. כדי לערוך טקסט, את פשוט מאוד בוחרת את הטקסט שאותו תרצי לערוך, ואז את יכולה לשנות את הגודל וגם את הצבע שלו. כדי להכניס תמונות למדיה-קיט, את פשוט מאוד גוררת תמונה מתוך התיקייה שנמצאת על המחשב, אל תוך הקונטיינר של התמונה בפאורפוינט. דרך נוספת להכניס תמונה למדיה-קיט היא על ידי לחיצה על האייקון הקטן של התמונה שנמצא בתוך כל אחד מהקונטיינרים. אם את רוצה לשנות את החיתוך של התמונה בתוך הקונטיינר, תלחצי עם המקש הימני של העכבר על הקונטיינר, תבחרי בקרופ, ואז תזיזי את התמונה בתוך הקונטיינר עד שתקבלי את החיתוך הרצוי. כשאת מסיימת, תלחצי עם העכבר מחוץ לקונטיינר כדי לקבע את החיתוך. כדי לשנות צבע של אלמנט במדיה-קיט, תלחצי על האלמנט עם המקש הימני של העכבר ותבחרי בפורמט שייפ. לחצי על פיל ואז על האייקון של דלי הצבע ובחרי בצבע שאת רוצה. את יכולה לבחור ב-More Colors במידה ואת רוצה להדביק את קוד הצבע המדויק מתוך מסמך המיתוג שלך ולהשתמש בו בתוך המדיה-קיט. אחרי זה את ממשיכה בדיוק באותה השיטה כדי להזין את יתר התמונות והטקסטים שלך אל תוך המדיה-קיט. בואי נעבור לעמוד שיש בו קולאז'. בעמודים כאלה יש הרבה תמונות, ולכן חשוב ללחוץ על הקונטיינר שאליו רוצים להכניס את התמונה, ורק אחרי זה לגרור אותה אל תוך הפאורפוינט. ואני פשוט חוזרת על התהליך הזה עם כל התמונות. עכשיו, אם את רוצה לשנות את סדר החפיפה שלהן, את בוחרת בתמונה שאת רוצה להעביר קדימה או אחורה, לוחצת על מקש ימני בעכבר, בוחרת ב-Send to Back אם את רוצה להעביר אותה אחורה, או ב-Bring to Front אם את רוצה להעביר אותה קדימה. שימי לב שבתוך Bring to Front יש לך אופציה של Bring to Front שמעביר את התמונה לשכבה הכי עליונה, או Bring Forward שמעביר את התמונה רק שכבה אחת קדימה. כדי לערוך את פלטת הצבעים אני לוחצת עליה, ואז אני לוחצת על כל אחד מהעיגולים כדי לערוך אותו. נעבור לעמוד הלקוחות. בעמוד הזה את פשוט מאוד מזינה את תמונת הרקע, בדיוק כמו שלימדתי. ואז את מכניסה במרכז את סמלי הלוגו של המותגים שעבדת איתם. פשוט תגררי לתוך הדף את תמונות הלוגו, הקטיני אותם ומקמי אותם בצורה שתרצי. עד פה למדריך הקצר של המדיה-קיט, שיהיה המון בהצלחה.